זה עניין. לכן רבותיי, זה כבר מי שלצערנו הרב, יש לו בן שיצא, צריך לדעת, איך להעריף הרבה חום ואהבה. עכשיו, לפני שיוצא טעות רעה, אז יש בחינה של זרוק מורה, ככה שיקסדינסטן, אין בעיה. זה שהאבא צריך להיות חבר של הבן שלו, סתם שטויות וקשקשים. זה בא מהפדגוגיה החילונית, שהאבא צריך להיות חבר עם הילדים. אבא לא צריך להיות חבר עם הילדים, אבא זה צריך להיות אבא. אבא, שיהיה כבוד לאבא, שיהיה מורה מאבא, וגם שיהיה אהבה וחום וימין מקרב. זאת אומרת, שתי הדברים צריכים להיות ביחד. אבל אבא זה אבא. לכן יש את הבחינה הזאת. אבל אם כבר הבן יצא כבר, אז פה רק אהבה. אין שום דבר שיחזור חוץ מזה. בכל מקרה, אומר אור החיים הקדוש, יעקב אבינו מתי שהוא שמע שיוסף במצרים, הוא אמר מצד אחד אני שמח, מצד שני השמחה שלי לא שלמה. לך תדע מה המצב שלו שם. אומר הרב, אשר על כן לא הייתה שמחתו שלמה, מספק זה. עד וירא אליו, והכיר בו בפניו. תראו את אור החיים הקדוש. והכיר בו בפניו, בפנים שלו הוא הכיר. כי הכרת הפנים תענה באיש. הכרת הפנים תענה באיש. אתה מסתכל על הפנים של מישהו, אתה רואה עליו כל הבלגן. או כל הדברים טובים, דבר שמו. כן? הכרת הפנים תענה באיש. יש בזוהר הקדוש חלק ב' דף ע"ה עמוד א'. נראה לכם. כתוב ורזה דהינו נתבן. הסוד של אלו האותיות שהגידים רומזים עליהם, אז כתוב חד יהיו כף, תפין אחרונים זה ריש ותף וכו', וכן נסתר סמולה, וסימנה דאו דכתיב הכרת פניהם אנטבם. זאת אומרת, יש אותיות מסוימים בפנים, שאומר הזוהר הקדוש שיש את הכף ריש תף, וכן לצד השני. בגלל זה כתוב הכרת. כרת זה כף ריש תף, שזה האותיות שהזוהר הקדוש כותב שהן האותיות שהכי בולטים בפנים. ואילין נתבן אינו בלטין באנפין על כל שאר שורייקים. ואלו האותיות, ככה אומר הזוהר הקדוש, אלו האותיות ניכרות בפני החוטא, ואלו הגידים שבצורת אותיות הללו בולטות בפניו יותר משאר הגידים שבפניו. ככה מביא הזוהר. ובפרשת וירא כתב רבנו בעניין לוט שנאמר לו אל תביט אחריך. אתה לצד כי הכרת פני האדם תעננו לו מה פעל. הזוהר הקדוש כותב, רבנו האור החיים הקדוש מסביר, שאצל לוט, למה המלאך אמר לו אל תסתובב אחורה? הוא אומר, תדע לך, אתה לא יותר טוב מהם. אתה לא, זה שאנחנו מצילים אותך, בזכות אברהם. אבל אתה לא, מצד המעשים שלך, אתה לא יותר טוב מאנשי סדום. ולכן תדע לך, משחיתים שמה. אם אתה עכשיו מסתובב אחורה והם קולטים את הפנים שלך, פלד ארגוק, באים אליך, גומרים עליך. נגמר. אז אתה אומר שאשתו שלו גם יודע. גם אשתו שלו לא הייתה מהלמד וו נקיות. רגע, זה נהפכה להיות נציב מלח. לזה לא יחזיר פניו למול העיר, כי שם המשחיתים, ויכירו בו סימן התיעוב, ואין לו זכות להינצל מהם, וצא ולמד מעלתה לאשתו. כך אומר רבנו חיים בן עטר, וגם במסכת שבת בדף נ"ה עמוד א' כתוב על הפסוק ויאמר השם אליו עבור בתוך העיר בתוך ירושלים וכו', והתווית התו על מצחות האנשים וכו'. אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל לך ורשום על מצחם של צדיקים תו של דיו שלא ישלטו בהם מלאכי חבלה, ועל מצחם של הרשעים תו של דם כדי שישלטו בהם מלאכי חבלה. תו הכוונה את האות תו. ולמה? כי תו זה גם האות הראשונה של המילה תחיה וגם האות הראשונה של המילה תמות. נכון, מבייצים. ולכן אומר רבנו חיים בן עטר, וכמו כן מצינו לצדיקים שלמים וכן רבים, תראו את הלשון של אור החיים, כמו כן מצינו לצדיקים שלמים וכן רבים שהכירו ברושם הפנים מעשה אדם, ומכל שכן יעקב אבינו שיכיר, מכל שכן שיעקב אבינו ידע חוכמת הפרצוף. ולכן כך כותב גם כן המהרש"א על מסכת מגילה בדף כ"ח עמוד ב', כתב עלה דאיתא דאסור להסתכל בצלם דמות אדם רשע. שם הגמרא אומרת ששאלו את רבי יהושע בן קורחה במה הארכת ימים.
אמר רבי יהושע בן קורחה, מימיי לא הסתכלתי בצלם דמות פנים של אדם רשע. אף פעם לא הסתכלתי, אף פעם לא קראתי עיתון. למה? אם הוא היה קורא עיתון, היה רואה שם פתאום תמונה של האפיפיון. אתה מבין? עלק צלם דמות פנים אדם רשע. שחק אותה, כאילו הוא האפיפיון, זה שיסחויה את התתים, מה עם הכיפה של הבר מצווה שלו, שחק אותה. אתה מבין? כולה רשע גמור. ככנסייה הקתולית, כמה דם יהודי שם. כמה. טוב, בכל מקרה, לכן אסור להסתכל בצלם דמות פנים של אדם רשע. כתוב שם שלמה יצחק אבינו נעשה עיוור בסוף ימיו, אחד מהטעמים בגלל שהוא היום מסתכל על עשיו. עד כדי כך. לכן, שם המאמר שכותב, וזה לשונו, והוא כעניין כללת אלוהים תרים וכו'. ועל פי חכמי המקובלים, כי הכרת פניהם ענתה בם, שיש בצלם דמות מראה אדם צורה רוחנית לטוב ולרע כפי מעשיו. לצד הטהרה או לצד הטומאה, ואסור להסתכל לצד הטומאה. על דרך אל תפנו אל האלילים. כתוב רבותיי, יש פסוק שכתוב אלה בני עצר, בלהן, זעבן ועקן. אלה בני עצר, בלהן, זעבן ועקן. מה מסביר שם מרן החידה עליו בשלום? הוא אומר מרן החידה, תדע לך, יש 3 דברים שאסור להסתכל עליהם. א' זה אישה, אסור להסתכל בפנים של אישה. להסתכל זה בהתבוננות. דבר שני זה צלם של עבודה זרה. דבר שלישי זה רשע. ומי שמסתכל, הוא אומר, יהיה לו חלומות בלהות, כן? ויהיה לו זוועות, וגם יהיה לו צרות. עד כדי כך. הוא אומר, איך זה רמוז בפסוק? כתוב, אלה בני עצר. בני זה התולדות של עצר. עצר זה ראשי תיבות, אישה, צלם, רשע. עצר. אישה, צלם, רשע. אלה בני עצר. אתה יודע מה התולדות של מי שמסתכל על אישה או צלם או רשע? בלהן, זעבן ועקן. בלהן זה כמו חלומות בלהות. זעבן זה זוועות, עקן זה צרות. כמו בעידן עקתה, כן? בזמן צרה. לכן אומר הרב רבותיי, ואסור להסתכל לצד הטומאה, דרך לא תפנה אל האלילים, ומאי טעמה כאמר בסמוך דלא יסתכלי בעובדי כוכבים, לצורתו מצד הטומאה, עובדי כוכבים. ומאי תהילה שנאמר לולא פנים וכולי, עם מביט ועם ירך, שהוא לשון כפול, מורה לצורה רוחנית צד הטומאה. וגם בדוצינה דנאורה, הוא כותב מרבי ברוך ממז'יבוס, הוא כותב לפרש, בפניי נכתב ובפניי נכתב. זה רבותיי משנה במסכת גיטין בדף ב' עמוד א'. זאת אומרת, בא העד ואומר, בפניי נכתב ובפניי נכתב. מה מפרש שם רבי ברוך ממז'יבוס? הוא אומר, דהיינו בפנים של האדם נכתב, ונחתם עוונותיו ופשעיו על מצחו. בפניי נכתב ובפניי נחתם. הוא מסביר שם שבן אדם שעושה עבירות, בפנים שלו נכתב, בפנים שלו נחתם. עד כדי כך. מה כבודו? הרב אמר שיהודה לא רוצה להכות את עשיו הפעמים בגלל דמות של יעקב. זהו, זה גם אז אני כן עכשיו לשאול את השאלה, הרב אמר שבאמת שיצחק לא הסתכל על שיצחק לא בגלל שהוא הסתכל על עשיו, אז בגלל זה מה שנקרא הוא נעשה עיוור. אז איפה זה לקחת את עשיו? או, יפה מאוד. מצוין. קודם כל זו שאלה יפהפייה, מה שכבודו אומר. מה היה השאלה? הוא אומר דבר כזה, הוא אומר, הרי אמרנו מקודם בשיעור, שיהודה לא רצה לערוף את הפנים של עשיו מצד הפנים שלו. למה? כי היה קלסתר פניו דומה לשל יעקב. מצד שני, אמרנו שהפנים של עשיו זה פנים של רשע. הראיה שיצחק נעשה עיוור באחרית ימיו בגלל שהסתכל. מצוין. מה התשובה? התשובה היא שזה לא סותר. למה? יכול להיות קלסתר פנים שהוא דומה. זאת אומרת, הקלסתר פנים עצמו של עשיו היה דומה לשל יעקב. אבל סוף סוף, מצד האותיות שבולטות בפנים ומצד כל הגילויים האלה שיש בפנים, אז אצל עשיו היה גילויים של סטרא אחרא, של טומאה, אצל יעקב של קדושה. מה כבודו רצה לומר? כתוב שהוא ידע, יצחק ידע אפילו על יוסף, היה בקשר גם עם יוסף. כן. לא, כתוב שיצחק ידע שמכרו את יוסף
ויוסף בחיים, והוא לא גילה מכיוון שהשכינה לא כן, אבל הוא ידע ש... אבל הוא לא ידע מה נעשה עם יוסף במצרים. אבל איכשהו היה לו איזה קשר עם יוסף. איפה כתוב שהיה לו קשר עם יוסף? איך הוא היה כל כך בטוח שזה יצחק? הוא היה בטוח, יצחק בטוח. כן, אבל יצחק לא פחד ממנו רוח הקדוש. יעקב פחד ממנו רוח הוא לא הקדוש. היה משהו... יעקב פחד ממנו רוח הקדוש כי הוא נכנס לצער. אבל יצחק שהוא לא היה בצער, אז הוא ידע ברוח הקדוש. לא, שיתעבר בעיניים, אבל ברוח זה נשאר, זה לא משנה. ודאי. לכן, כתוב רבותיי, וכמו כן מצאנו צדיקים שלמים וכן רבים שהכירו ברושם הפנים מעשה אדם, ומכל שכן יעקב אבינו שיכיר, הכוונה שהוא יכיר בפני הצדיק. איי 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 איי. היה צדיק אחד בראשון. כן. קראו לו רבי שמעון שמעבי. כן. נכון, שמעבי. כן, שכון המזרח. נכון, אז פעם יצאתי לשיחה איתו, כן. כשהייתי ילד, אז הוא אמר לי שיש איזשהו אזור במזרח, שאם אתה פותחת מסוים, אני מגידו גם את המיקום. כן. אם מסתכלים, אמר לי את הסימן, אם אתה מסתכל על את הסימן הזה, אז תדע לך שאתה תסתכל ככה עם הבן. יפה. יפה מאוד, נכון. הרבה צדיקים, גם רבי שלום שרעבי, בראשון, היה גם את מוריס למן, אתמול סיפרו לי, מישהו ממש כמעט מכלי ראשון, היה את מוריס למן בראש העין. תימני זה? כן, מוריס למן, ככה השם שלו, נפטר לפני איזה 2-3, היה צדיק גדול מאוד, וסיפר לי אתמול, מישהו בשיעור בראש העין שאני עושה, סיפר לי שהוא הביא איזה חבר שלו אליו, לכאורה בשביל להתברך, ופתחו את הדלת, מוריס למן לקח מקר, התחיל להרביץ לו ברגליים. אמר, תסתלק מפה, תסתלק מפה. נבהלו, אמר לו, מה קרה, מה הרב בנו על זה? תסתלק מפה, הוא שוכב עם אישה נשואה. אתה מרביץ לו ברגליים, הוא סילק אותו משם. תנו על סיפור. דבר כזה, צריך להרביץ לו בראש כבר. בכל מקרה, אבל זה הדבר הזה, מזעזע, אתה בן אדם, זה לחזור בתשובה. איי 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 איי. רבי יצחק הכהן הוא גמרן. הוא אמר כמה פעמים שהוא מצטער שהוא יודע חוכמת הפרצוף. ואמר, הוא אמר, קשה לי, הוא אמר, קשה לי לקבל כל בן אדם בסדר פנים יבוא, ברגע שאני רואה כל אחד מה הוא עושה. הוא אומר שהרב פרץ בא אל תלמיד חכם בשבת. הרב פרץ ברעננה, הרב פרץ לקח אותו לבקר אצל הצדיק, ואז בא הרב פרץ נכנס, הוא אומר לו, זה שבא איתך, שלא ייכנס לזה. שלא ייכנס, הוא חטא בחטא הידוע, אחר מכן הלך, עשה תשובה, ואז הצדיק אמר לו, ושר עוונך וחסדך תרווחה. בא מתל אביב. טוב, בכל מקרה רבותיי, נתקדם. אומר הרב, ומכל שכן יעקב אבינו שיכיר. לזה, אומר הרב, לכן, כשהכיר בו, אמר אליו, אמותה הפעם. פירוש, הפעם הזאת בראייתך, ולא מקודם כשנתבשרתי. ועתה, אחרי ראותי את פניך, והכרתי בהם שאותך חי. פירוש, מה זה אותך חי? צדיק כמקודם. השתבח שמו אני רואה אותך שאתה חי, ולא נשתנה דיוקנך מכמות שהיה, אלא אותך חי. כי הצדיקים כרואים חיים, כמו שבאת כבר ברכות י"ח א', ונכון. להיות חי. ציון. שמה עושים לך ונכון? מה? ונכון, הכוונה שהפירוש הזה הוא נכון לאמיתה שלו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.